מדבר על תודעה של אדם, ואני אומרת, גם בעלי חיים בלי תודעה, יש להם תמיד יצר הישרדות, הם לא רוצים לסבול, אם יורים בהם, הם מנסים לקום, הם מנסים לברוח, הם מנסים לשקר. ויש משהו שאני מפספסת אותי לאורך כל הדרך. שמה? ואני לא מאשים אותך, כי זה אמור לעבוד ככה, ואם תביני מה את מפספסת, אז תביני מה אני מתכוון. כי אין להם תודעה, אתה לא יכול להסביר להם. קודם כל, אם אין להם תודעה, אז אין שאלה. לא, בואי תסתכלי משהו אחר. את עדיין חושבת שאני בא לגרום לך לחשוב שהרע זה טוב. לא, זה לא מדויק. אני אומרת שאתה מדבר על איזושהי שינוי בתודעה שלי, שאני מבינה שאמור להקל עלינו כבני אדם את החיים. לא אמור להקל עלייך כלום. להתנגד לגמרי. לא, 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 לא. לאירועים לא נעימים. לא, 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 לא. אותו דבר, את אמורה להתנגד לאירועים לא נעימים. אותו דבר, את לא אמורה לשנות שום דבר. כל מה שדעת עד היום נשאר נכון. כל מה שהבנת עד היום נשאר נכון, לא שינינו שום דבר. אוקיי. הוספתי משהו נוסף, שתסתכלי על הכל בפרספקטיבה נוספת. כן. זה לא סותר את זה שאם יש אש, את צריכה לברוח, ואת צריכה להתנגד בכל כוחך לזה שאת רעבה ולאכול, את צריכה להתנגד בכל כוחך למשהו שמציק לך, את צריכה להתנגד לכאב, הכל נכון. אני רק אומר שיש פרספקטיבה נוספת, שתביני שגם, שתכילי את הכל במקום אחר, במקום של שתיקה. כן, אבל לא, אבל קבלה זה לא אומר שאם קורה לך, נגיד שעכשיו, נגיד שאני אומר תקבל את הכל, עכשיו יהיה אש, אני אברח, אבל אם אתה בורח, למה אם אתה מקבל את הכל, למה אתה בורח מהאש? אתה לא מקבל. נכון, לא מקבל. אתה מקבל את זה שאתה בורח. אני מקבל את זה שרע לי מהאש, ואני מקבל את זה שאני צריך לברוח. תאמיני לי, הרבה היה יותר טוב לא לרצות לברוח מהאש ולהסתרף וזהו, מאשר לברוח. כשאתה צריך לברוח מהאש, אתה חושב שוואלה, הצלחת להציל את עצמך, הצלחת לסבול עוד קצת. אם היית מצליח לא לברוח מהאש, תאמין לי שלא לך בא מה לאכול מחר. מה שאני רוצה להגיד שהתנהגות הזאת יופיינת. הצלחת ליצור לעצמי בא מה לאכול מחר. וואלה, יש לי עכשיו עוד יום לחפש מה לאכול. כן, יצרת בעיה, אבל אני מקבל את זה. זה בעלי חיים שאתה רוצה. לכולם יש את אותו בעיה. כל ישות שקיימת יש לו את אותו בעיה. אוקיי. אבל בדיוק בדוגמה שלך של ההישרדות היומיומית. שבעל חיים שהיום דואג שיהיה לו אוכל והוא לא ימות, אז יהיה לו מחר עוד יום לחפש אותו. נכון. אבל ככה זה עובד פשוט. זאת אומרת, תבין ש... תביני, זה שיא הרע, אבל תכילי גם אותו. זאת אומרת, תנסי להבין, תקבלי גם את זה. זה לא כאילו תגידי זה לא רע. לא, זה רע. זה באמת רע, מה לעשות? לא נשקר. לא לשקר, אוקיי? זה רע, אבל ככה זה. תכילי את זה. ואז איפה זה אמור להרגיע אותי? את הנקודה של הרצון לשנות? זה לא, עוד פעם, זה לא אמור לשנות בך כלום. זה משהו שהוא נמצא לפני הכל. את עדיין תעבדי ואת עדיין תעשית הכל אותו דבר. אבל את תהני מהחיים בצורה אחרת. את לא תהני מהטוב ומה... את לא תהני מכך שטוב לך. כאילו, יש טוב ורע. את לא תהני מכך שטוב לך. את תהני מכך שהכל טוב לך. זאת אומרת, שגם אם שרע לך זה טוב. כאילו, תחשבי על משהו חדש. זאת אומרת, תחשבי שיש טוב ורע ויש משהו נוסף. יש משהו של דבקות, של שתיקה, של הרמוניה, משהו אחר בכלל, לא קשור לסיפור, לא קשור לעניין של הטוב והרע.